על היינריך, היי טל. היי, לילה טוב, מאיה רותם. בואי נתחיל עם ה-NBA. לפי הדיווחים, האימונים בדרך לחזור, ואולי יחד איתם גם השגרה והליגה כולה. כן, אולי. זו מילת המפתח כאן. כרגע הדיווחים בארצות הברית מדברים על כך שמתקני האימון של ליגת ה-NBA יחלו כבר להיפתח החל מיום שישי הקרוב לשימושם של השחקנים, אבל כמובן שתלוי באיזו עיר ובאיזו סטייט, כי אתם מדברות שם על אסטרטגיית יציאה, אז לכל סטייט בארצות הברית כמובן יש את האסטרטגיה שלה בהתאם לשיקולים המקומיים והמלצות של הצוותים הרפואיים המקומיים, ודין ניו יורק או ניו ג'רזי כמובן לא כדין טנסי או ג'ורג'יה או טקסס, ולכן הכל כרגע עדיין בסימן שאלה, מה גם שלא יצאה שום הודעה רשמית מטעם הליגה עצמה, לפחות אני לא ראיתי עד ממש הדקות האחרונות, כרגע זה בגדר דיווחים בעיתונות וציטוטים של מקורבים יודעי דבר. גם לא מדובר על אימונים קבוצתיים של ה-NBA, כלומר גם אם מתקני אימון ייפתחו, מדובר בשחקנים שיכולים לבוא ובאופן אינדיבידואלי להתחיל לחזור לכושר, ואף אחד לא יכריח שחקן שכנראה לא מרגיש בטוח לצאת מביתו, לבוא ולהתחיל להתאמן באופן אינדיבידואלי, כלומר מדובר באופן וולונטרי ששחקנים יכולים ללכת ולהתאמן, ושוב, רק במקומות שבהם מותר. אני רק אציין שאני נמצאת פה בניו יורק, ורוב ארצות הברית עדיין בשלב הזה עדיין מסתגרת בבית. יש מדינות מסוימות שבהן המושלים באמת הלכו כמה צעדים קדימה מבחינת אסטרטגיית היציאה. החזרה, הדיבור אפילו על החזרה הזו לשגרת אימונים מעלה הרבה מאוד שאלות ברשתות החברתיות. גם השחקנים עצמם שואלים את השאלות האלה, כלומר, האם זה ייתן יתרון מסוים, למשל, לשחקנים בטקסס או בג'ורג'יה שכבר חזרו לי לכושר משחק מוקדם יותר מאשר קבוצות אחרות? או האם הדבר יסכן אותם יותר, כי הם יהיו פגיעים יותר להתעקף על ידי הווירוס? אז הרבה שאלות סביב זה. הקומישנר בינתיים לא מספק תשובה רשמית, אבל הוא כן אמר במהלך שיחת ועידה בשבוע שעבר שהוא חושב שכליגה לאומית, ה-NBA צריכה להישמע או להתרכז יותר במה שאומר הממשל הפדרלי והצוות הרפואי הבכיר בארצות הברית, מאשר ההוראות הפרטניות של המושלים השונים. נעדכן שגם מחר בכירים מהליגה יחד עם קבוצות אמורים גם להיפגש, אני מניחה שנדע קצת יותר על הדיווחים הללו, וכולנו עוקבים כמובן אחרי המספרים הגבוהים של המתים מהמגפה. מה עתידם של שאר הענפים ומהו היחס של הממשל הפדרלי לעניין הזה? זהו, דוקטור אנטוני פאוצ'י, האיש והאגדה, שכולם רואים פה על המסך מדי יום בארצות הברית, המומחה הבכיר למחלות זיהומיות במדינה, וגם אוהד מושבע של היאנקיז, אוהד בייסבול, אז הוא נשאל באמת את השאלה הזאת, כלומר, מה הוא צופה לליגת הספורט בארצות הברית במהלך השבוע האחרון, והתשובה שלו הייתה, זה שאוהדי הספורט באמריקה יצטרכו להתחיל להתרגל לנורמלי החדש, the new normal. זה שתי מילים שאנחנו כל הזמן שומעים כאן באמריקה. ולדעתו של דוקטור פאוצ'י, האוהדים לא יוכלו לחזור בעונה הקרובה לאצטדיונים, למגרשים, וגם אם כן, הליגות יחזרו, אז יהיה מדובר בפורמט של רק טלוויזיה וללא קהל, או קהל שממשיך לשמור על כללי הריחוק החברתי, ולמשל לובש את המסכות באצטדיונים. זה פחות או יותר מה שדוקטור פאוצ'י אומר, אבל ליגת הבייסבול באופן ספציפי עכשיו מדברת על יצירת, כל פעם שאני מדברת איתכן זה יוצא בועה באריזונה עכשיו, ששם התנקזו כל קבוצות הבייסבול, אישו במלונות מבודדים ובמתקני אימון, ושם אולי יצליחו לקיים איכשהו את הליגה. דוקטור אנטוני פאוצ'י לא שולל את הניסיון הזה. בינתיים, בדקות האחרונות אגב, ראיתי שגם ב-UFC פחות או יותר מדברים על משהו כזה של להצליח לקיים קרבות החל מחודש יוני על אי בודד ופרטי של דיינה ווייט. כן, זה נשמע הגיוני. וכשאין ספורט, אז ארצות הברית בטירוף על הריקוד האחרון, סדרת הדוקו המצוין של נטפליקס על שיקגו בולז ומייקל ג'ורדן. אז טל, לפני שנדבר איתך על זה, בוא נראה את הטריילר של הפרק השלישי שיוצא הלילה.